וייס, אני חושב שאתה אדם מעצבן לאחרונה. זה לא יפה. זה קינגינג שהלך לי ואמר לי לעשות. קינגינג רצה. אז פשוט איך אני אוהב אותו? איך אני אוהב את אמא של ועדיס? איך אני אוהב את אמא של ועדיס? וואו, הייתי נושך, וואו, איזה כוס פראי יש לכוס של האמא שלך, וואו. וואו, ועדיס, לא מבין מה הייתי עושה לכוס של האמא שלך, וואו, ועדיס. וואו, ועדיס, אתה לא מבין איך אני אוהב לזיין את הכוס של האמא שלך, באוריה חברתית, וואו.